בשיעור זה אשמח ללמד אתכן שתי פעולות שלדעתי הן מאוד חשובות. אחת מהן אנחנו מבצעות בעזרת פעולה טייל שאנחנו כבר מכירות, אבל הפעם נוכל להשתמש בה בצורה אינטראקטיבית. מה זה אומר? אם התוכן של הקובץ משתנה, נוכל מיד לראות את השינוי הזה בתוך הטרמינל של גיט בש. הפעולה השנייה שאני רוצה ללמד אתכן, אנחנו מבצעות בעזרת פקודה גרפ, שעוזרת לנו למצוא מילה מסוימת בתוך הקובץ. אז בואו נתחיל מגרפ. אני רושמת גרפ, אחר כך אני רושמת מילה שאני רוצה למצוא בתוך הקובץ, לדוגמה line, ואחר כך אני רושמת שם של הקובץ, txt, enter, ועכשיו אני באמת יכולה לראות את כל השורות בתוך הקובץ שבתוכן נמצאת מילה line. אני יכולה לעשות את זה כמובן מדירקטורי אחר. אם אני עולה לדוגמה רמה אחת מעל, עכשיו אני נמצאת בתוך תיקייה הויס, אני רושמת grep, אחר כך חייבת לציין את הפס שבתוכו נמצא, שלפי הפס הזה נמצא הקובץ שלי. אז אני רושמת מיוזיק, ואחר כך פספסתי, שכחתי לרשום מילה שאני רוצה למצוא. אז אני עושה alt, חץ שמאלה, ורושמת את המילה שאני רוצה למצוא, לדוגמה bash, חוזרת ורושמת שם של הקובץ. Alice, txt, enter, ועכשיו באמת אני יכולה לראות שתי שורות שבתוכן נמצאת מילה bash. הנה. כאן. בואו ננקה את המסך. בואו ניכנס חזרה לתוך התיקיית מיוזיק. עכשיו בואו נראה את ה-10 שורות האחרונות שבתוך הקובץ, אבל בצורה אינטראקטיבית. אני רושמת את הפקודה שאנחנו כבר מכירות, tail, שמראה לנו את ה-10 השורות האחרונות. אחר כך אני מוסיפה מפתח F, ואחר כך אני רושמת את השם של הקובץ. עכשיו אנחנו באמת רואות את ה-10 השורות האחרונות, אבל אם אני נכנסת לתוך הקובץ, אני מוחקת משהו, שומרת, נוכל מיד לראות את השינוי בתוך הקובץ עצמו, בתוך הטרמינל של הגיט בש. אם אני רוצה לסיים את הפעולה, אני לוחצת Ctrl C, ועכשיו אני יכולה לנקות את המסך.